זה לא משנה כמה פעמים אני אסביר לאנשים שכדאי לעבוד עם תזרים מזומנים, עדיין רובכם לא עובדים עם תוכנה לניהול תזרים מזומנים. אם תרצו אני אמליץ לכם על איזו אני עובד, אבל אולי הסיפור הזה גם ידגיש לכם עוד פעם למה חשוב לעבוד עם ניהול תזרים מזומנים. אז אני מנהל את התזרים מזומנים בעסק שלי כי אני חושב שבעלים הוא צריך להיות עם היד על הכסף ובסוף לראות מה יוצא ומה נכנס. ובעודי עושה אתמול תזרים מזומנים, אני מזהה שם של חברה של אחד הלקוחות ששלושה חודשים לא הפקידו את הצ'קים שלו. וכשפניתי למחלקת הכספים אצלי בחברה אמרתי, תגידו למה אתם לא מפקידים את הצ'קים שלי, הציק? אז אומרים לי, רגע, השם של החברה הזאת זה לא הלקוח הזה והזה שאמרנו שהוא כרגע בהקפאה בגלל הקורונה? אמרתי להם, לא, הלקוח הזה הוא בהקפאה, אין לנו בכלל צ'קים שלו להפקיד. אז אומרים, יו, איזה קטע, אנחנו בכלל התבלבלנו וחשבנו שהשם של הלקוח הזה זה בעצם השם של הלקוח הזה, כי הם לא זהו את שם החברה. בעצם מה שהם עשו, הם לקחו, בגלל שהם טעו בשם, הם חשבו שחברה מסוימת, במקום לקרוא לה נגיד סקסס, קוראים לה סוקסס, הם שמו בצד את הצ'קים, ופשוט לעולם לא היו מפקידים אותם, או אולי היינו התקלים בזה עוד שנה, ולכו תדעו מה היה המצב של הלקוח אז. ובעצם אני איבדתי בתזרים מזומנים כבר שלושה חודשים, 5,000 שקלים כל חודש, רק הם שמו את זה בצד כי הם טעו בשם. עכשיו, מה המוסר הסכל כאן? אם לא היה לי תוכנה לניהול תזרים מזומנים, לא היה קופץ לי שיש צ'קים בפיגור חודש אחרי חודש של אותו לקוח, ולא הייתי טורח לשאול למה דווקא הלקוח הזה לא הופקד. למעשה, אם לא הייתי מנהל תזרים מזומנים, לא הייתי יודע מעולם שהצ'ק הזה לא הופקד ושמו אותו בצד, ולו בגלל מה שנקרא טעות סופר. הם טעו בשם. במקום אלעד הם קראו לזה גלעד, והם חשבו שגלעד זה אלעד, זה הכל ממש ממש פשוט. אין לכם מושג כמה פעמים תפסתי טעויות של בנקים, של הנהלת חשבונות של לקוחות אחרים, של הנהלת החשבונות שלנו, בגלל היעדר תוכנה לניהול תזרים מזומנים. אז תסבירו לי אם זה עצלנות או קמצנות שאתם לא עושים תוכנה לניהול תזרים מזומנים, כי כן, זה עולה איזה 100 ומשהו שקל, אבל נראה לי שהריבית על צ'קים שלא הופקדו עולה קצת יותר במינוס שלכם, ובכלל טעויות עולות ביוקר. אז חברים, תעשו תזרים מזומנים. שיהיה אחלה יום.